נכנסים לשטח בנוי, יש לנו שעה לצאת מצד שני. זה לא אמור להיות מסובך, אנחנו רק מנקים את השאריות. יש שם בית מלון שנקרא סנטרופז. עד סנטרופז זה טיול שנתי. יוני 1982, היום הראשון למלחמה. אני מוצא את עצמי בטנק עם שלושה אנשים שאני לא מכיר. אהלן, אני המפקד כאן. אני מוצא את עצמי בעולם שאין לי מושג איך נכנסתי לתוכו. איך קוראים לך? שמוליק. שמוליק, אל תאכזב אותי. ואיך אני יוצא ממנו. שלא יודע לקרוא שערונים, ועם תותחן שלא יורד. לא הולך למות כאן בגללך! יש לך ילד, נכון? חץ עליו אתה. אם אתה תישאר לעמוד שם, אתה תמות! זה לא מדיע לי, שום דבר לא עובד, אפשר לנהל מלחמה בתינופת הזאת.